60 שניות על בריכת קיבוץ מעברות. בשנות ה-40 של המאה הקודמת נחפרה ונבנתה לרגלי גבעת המוסד בריכת המים הראשונה. השימוש הראשוני שלה היה להשקיית הפרדס, אך באופן מעשי היא שימשה לרחצה לחברי וילדי הקיבוץ שהתרחצו ערומים או עם תחתונים בלבד. בשנת 1946 נעשה ניסיון לחפור בריכה גדולה יותר, כאשר גויס כסף ממקורות שונים. למשימה גויסו גם 2 טרקטורי ענק וציוד הנדסי כבד, אך הצבא הבריטי סיכל את הניסיון והפרויקט נדחה. כ8 שנים אחר כך הוקראה מגילת היסוד והונחה אבן הפינה בטקס חגיגי, שם נשא מוקוש רגעי דברים בשם ועדת הבריכה, בסופם אמר: בריכה מרגוע לעמל, חדווה לטף ולזקן, חינוך גופני לנוער ופינת חן לנוף מעברות. 2 אחר כך, ב-20 לחודש יולי 1956, נפתחה הבריכה באופן רשמי. מאז בוצעו בה הרבה מאוד שינויים, שיפוצים ושדרוגים, למשל הכנסת מערכת הסירקולציה ב-1987, שיפוץ הבריכה הקטנה בשנת 2006, שדרוג הבריכה הגדולה בשנת 2012, הוספת סככות צל לפני כ3 שנים, וכמובן החלפת המלתחות בשנה שעברה. מלבד רחצה שוטפת, משמשת הבריכה לשיעורי שחייה, אירועים וחתונות, חגים קיבוציים ועוד. אך בין כל השינויים והחילופים, תמיד נשאר כאן עוגן אחד יציב ואיתן. זהו שחר כמובן. אלו היו קצת יותר מ-60 שניות על בריכת קיבוץ מעברות.